אנחנו מארחים היום את חברת אקונרג'י ורוצים לדבר על אנרגיה מתחדשת, תחום מאוד חם. נמצא איתנו יואב שפירא, משנה למנכ"ל ושותף מייסד של אקונרג'י. היי יואב. תודה שהצטרפת אלינו. תודה שאתם מארחים. אז אנרגיה מתחדשת, תחום מאוד חם. את אקונרג'י לא כולם מכירים אתכם אולי יותר בחול, אז בוא ספר לנו קודם כל על החברה. אוקיי. אז אייל ואני הקמנו את אקונרג'י ב-2009 כבר. בהתחלה פעלנו בישראל. הייתה רגולציה של מתקנים קטנים על גגות, התרוצצנו פה מצפון לדרום להתקין מערכות של 50 קילוואט על הגג. אבל מהר מאוד הבנו שיש פוטנציאל גדול בעולם, ומ-2010 אנחנו פעילים באירופה. אין לנו היום שום פעילות בישראל. אפשר לומר שב-2018 זיהינו שהשוק הולך לכיוון של גריד פאריטי. זאת אומרת שייצור החשמל מאנרגיה מתחדשת לא יצריך סובסידיות ממשלתיות. וזה אפשר יזמות יותר גדולה יחסית למגבלות שמדינות הטילו עד אז על יזמות. והפכנו להיות אחד היזמים הגדולים באיטליה, ובהמשך התפרסנו למדינות נוספות באירופה. היום אנחנו פעילים ב6 מדינות שונות באירופה. שינוי משמעותי קרה בחברה ב-2020, כאשר הפנמנו שיצירת הערך הגדולה לבעלי המניות היא לא להישאר כיזם וספק שירותים, אלא לעבור ולהיות יצרן החשמל ובעלים של המתקן. ולשם כך נדרש שינוי בחברה, צורך בגיוס כספים, גידול בארגון. זה הביא אותנו לגידול מאוד משמעותי בכמות העובדים. אנחנו גדלנו ב5 השנים האחרונות מ5 עובדים ללמעלה מ130. זה גידול אקספוננציאלי מאוד גדול בתקופה כזאת, בריבוי מדינות. אז יש לנו אחד האתגרים הגדולים שאייל ואני מתמודדים איתם, זה הלוקליות מול הגלובליות של החברה. אוקיי, ותסביר באמת על זה קצת. אתם עובדים, אתה אומר, ב6 מדינות, מקפידים על סטנדרטים מאוד גבוהים, זה חלק ממה שדיברנו עליו, גם כשנכנסתם לדירוג מעלה, משהו שאתם מאוד מתגאים בו, כן. וללוקליות, גלובליות, יש פה תפקיד, אני מבין. נכון. אז באמת בוא נדבר רגע על האתגר הזה של לוקלי מול גלובלי. יזמות אי אפשר לעשות במדינה בלי boots on the ground. אתה חייב להיות נוכח שמה, להבין את התרבות, להבין רגולציה, להכיר אנשים, להכיר גיאוגרפיה, להיות נוכח במקום. מאוד מאוד לוקלי. בכל מדינה שאנחנו פועלים, יש לנו צוות מקומי, ואנחנו לגמרי מקומיים. ברומניה, מדינה שבה אנחנו יזם אנרגיה מתחדשת הגדול ביותר היום, עם מתקני הייצור חשמל הגדולים ביותר בתחום, גם מספר 1, גם מספר 2, גם מספר 3, בגודל המתקנים ברומניה הם מתקנים של אקונרג'י. אנחנו עם צוות מקומי, באיטליה בוודאי, אפילו ביוון, מדינה קטנה יחסית בפורטפוליו שלנו. מול זה אנחנו חברה גלובלית, עם מרכזי ידע ותרבות ארגונית שאנחנו רוצים להנחיל מלמעלה. ובהקשרים, בכל זאת אנחנו פה במעלה, ראוי לדבר גם על סוגיות ESG, אז בואו נראה את זה בהקשר הזה. אנחנו מצאנו שסטנדרטים מסוימים במדינות מסוימות שונים. אפשר לקחת דוגמה מאוד מעניינת, חוק למניעת הטרדה מינית במקומות עבודה. במדינת ישראל החוק הזה הוא אחד המשוכללים והטובים ביותר שנכתבו. עכשיו, אנחנו מעסיקים עובדים ועובדות בעוד 7 משרדים בעולם. אנחנו כחברה אימצנו את הסטנדרט הישראלי לכלל המדינות. דוגמה אחרת, הסטנדרטים באנגליה לבטיחות וגאות באתרי בנייה, הם לאין שיעור יותר גבוהים מכל מדינה שאנחנו עובדים בה באירופה, ובוודאי ממדינת ישראל. אז אתה לוקח את תהליך עבודה אנגלי, שמצריך נהלים, הדרכה, ביקורת, דיווחים על מקרים של כמעט ונפגע, דברים שלא קיימים בכלל במדינות אחרות, ואתה לוקח אותו ואומר, הניהול של health and safety, גאות ובטיחות, אני אעשה אותו בפולין כמו באנגליה.
אז זה היתרון בגלובליות. מצד שני, אתה חייב להיות לוקלי, ולכן בכל מדינה יש לנו מנהל מקומי, צוות כספים מקומי, צוות פיתוח מקומי, צוות הקמות מקומי, אבל הסטנדרטים כלליים, חילוף המידע. מאוד יפה, אתה ממש מתאר פה אגב תהליכים שאנחנו שומעים עליהם מחברות הענק, המולטינשיונל, שאתם מאמצים אותם כבר בשלבים האלה, שאתם כבר חברה גדולה, אבל עדיין, כן, נשמע לפעמים יזמים שיאמרו, תן לי עוד רגע לגדול לפני שאני מכיל על עצמי רגולציה פנימית כל כך משמעותית. אני בוודאי מאמין בזה שזה פתח לצמיחה נכונה יותר. מצוין. כן. הייתה לנו את הזכות לבנות חברה בראייה גדולה, משלב מאוד מוקדם, כי בהחלטה האסטרטגית לעבור מלהיות יזם וספק שירותים ליצרן החשמל, יש לזה השלכות מאוד גדולות. אז דיברנו על כוח אדם, דיברנו על תהליכים, צריך לדבר גם על גיוס כספים. אנחנו נדרשים להשקעות מאוד משמעותיות במאות מיליוני יורואים כל שנה להשקעה בתשתיות האלה. לכן, בשלב מאוד מוקדם כחברה, כבר זיהינו שהשותפים העסקיים שלנו והמשקיעים שלנו מצפים לסטנדרטים גבוהים שבסוף מתבטאים במדיניות ה-ESG. אז יש ציפייה לממשל תאגידי תקין, יש ציפייה לניהול כוח אדם בצורה נכונה ואיכותית, יש ציפייה לעמידה בסטנדרטים סביבתיים והקפדה על ההשפעה הסביבתית של החברה. זו ציפייה שמתחילה במשקיעים מוסדיים באירופה, היא מגיעה מבנקים שמממנים לנו את הפעילות, ולאט לאט אני חושב שגם בדרישות שמגיעות מרשות ניירות ערך כחברה ציבורית נסחרת בישראל, הדרישות האלה באות. יפה מאוד. לנו היה את הזכות לראות קדימה, ולבנות את החברה בצורה כזאת. אז עובדת מספר 25 בחברה, היא כבר הייתה מנהלת דירקטור ESG, מוניקה, שיושבת במילאנו, והיא חלק מבניית הארגון והטמעת התהליכים. מאוד מאוד יפה. בואו נדבר קצת על אנרגיה מתחדשת כתחום. אנחנו כבר שומעים על הנושא כמה וכמה שנים, ההתקדמות קיימת, אבל נראה לי שהרוב יסכימו שהיא איטית אולי ממה שקיוו בראשית הדרך. מה התהליך כאן של אימוץ אנרגיה מתחדשת? למה זה הולך אולי קשה, לפחות בעין הלא מקצועית? כן, אז אולי נחלק את התשובה לשתיים. החלק הראשון, באופן כללי, התחום הזה של ייצור חשמל, הולכת החשמל וחלוקת החשמל, הוא תשתית משמעותית מאוד בכל מדינה. אנחנו עוברים מייצור חשמל באמצעים מסורתיים, דלקים פוסיליים וגז טבעי, אנחנו עוברים למערכות לייצור חשמל באנרגיה מתחדשת, משמש, רוח, ביומאס, מים וכדומה. המעבר הזה קורה מייצור חשמל בתחנות מאוד גדולות ומשמעותיות שעובדות 24/7, לתחנות קטנות ומבוזרות שעובדות בצורה לא עקבית. רוח עובד בדרך כלל יותר בלילה, שמש עובד יותר ביום, וזה מייצר אתגרים מאוד גדולים לרשת החשמל, גם בניהול ההיצעים מצד אחד, וגם בהולכת החשמל מהצד השני. שני הדברים האלה מהווים חסמי כניסה. קודם כל ברמת התשתית, וזה משהו שלא קורה בן יום. תשתית, אנחנו יודעים, זה דבר כבד. אפילו להעביר קו מתח מנקודה לנקודה מצריך היתרי בנייה. היתרי בנייה מצריכים תהליך שיכול לארוך שנים. שלא לדבר על תהליך, על ההשקעות המשמעותיות שנדרשות לעשות, ואיך אתה בונה את המודל הכלכלי כדי לעשות את ההשקעות האלה. אז זה קודם כל ברמת התשתית. ואז ברמת הפרויקטים הבודדים, אנחנו נתקלים ב-15 שנה שאני נמצא בתחום הזה, בשינוי מתמיד ועקומת למידה מתמידה של הרגולטור שנותן היתרי בנייה, זכות לחבר מערכת, זכות לייצר חשמל, שלומד כל הזמן את התחום והולך ומשתכלל ויודע יותר טוב מה הוא רוצה. ההשלכה של זה על יזמות היא דחייה מאוד מאוד גדולה, קודם כל אי ודאות, שמביאה לדחייה מאוד גדולה. אז החלק השני של התשובה שאני רוצה לדבר קצת על אקונוג'י, היו לנו תוכניות ותחזיות מאוד משמעותיות, הם נדחו בצורה די משמעותית ברמה של שנים, כמעט שנתיים דחייה
תוצאות, שנת 2024 היא שנת מפנה בחברה, אבל היא מגיעה שנתיים באיחור, כיוון שהתמודדנו עם סוגיות גדולות, גם בייזום הפרויקטים, גם בהקמה וחיבור שלהם, ואנחנו כל הזמן לומדים. כן. והקו אבל הוא עלייה, בגדול, נכון? ופה יש מקום לאופטימיות. אז הטרנד הוא חד משמעי, אנחנו רואים מעבר חזק מאוד לאנרגיות מתחדשות, מסיבה אחת פשוטה, לאו דווקא בגלל רצון לעשות טוב לכדור הארץ, שהוא סיבה מצוינת וחשובה, אבל היא לא מהווה תמריץ מספיק חזק, ואנחנו רואים את זה אצל מקבלי ההחלטות. הסיבה המרכזית היא שבסופו של דבר, עלות ייצור החשמל השולית, בטכנולוגיות שאנחנו עוסקים בהן, נמוכה לאין שיעור מכל טכנולוגיה אחרת. פה יש לנו ממש את המפגש בין הצורך האקלימי לאינטרס כלכלי. יפה מאוד. לסיום ככה, עשיתם תהליך מאוד מקיף של בחינת הפעילות של החברה לפי הטקסונומיה הירוקה, שבעצם בוחנת השפעות של פעילות עסקית על הסביבה, אנרגיה מתחדשת, לכאורה צ'ק פתוח, טריוויאלי. מה הפתיע אתכם פה, התחדד לכם בתהליך הזה? אוקיי, אז ראשית תרשה לי מומו רגע לחזור לתהליכי העבודה, כי אנחנו השכלנו להטמיע את העקרונות ה-ESG בתהליכי עבודה בארגון. אז קודם כל זה התחיל בזה שאנחנו היום בוחנים קרקע שהיא פוטנציאל ליזמות, אנחנו בוחנים כבר את הסיכונים של שינוי אקלים צפויים על הקרקע, והשפעות על הגיוון הביולוגי באותה חטיבת קרקע. את התובנה הזאת למדנו מתוך התהליך של הטקסונומי, והוא השפיע מיד על תהליך האיזון שלנו. אז זה נכון שתמיד כשאנחנו יוזמים פרויקט, אנחנו כפופים לרגולציה מהמדינה, דרך האזור ועד הרשות המקומית ואפילו השכן ליד. אנחנו נדרשים לבחון הרבה מאוד דברים, אבל דרישות הטקסונומי שבאו ואמרו, לא יכול להיות שאתה לא בוחן השפעה של שינוי אקלים עתידיים, ויש לנו את המודלים שמנסים לסמלץ השפעות ל-30 ו-50 שנה, שלא תבדוק את זה על חטיבת הקרקע שלך. לא יכול להיות שלא תבדוק השפעות של ביודייברסיטי, גם אם הרשות המקומית לא ביקשה. אתה צריך לבדוק את זה. ממשיכים בתהליך לסוגיות הרכשה. כשאנחנו עוברים לתהליך הקמת פרויקט, זה תהליך רכש מאוד משמעותי. אנחנו משקיעים מאות מיליונים של יורו כל שנה. אז קודם כל, טוב שיהיה ממשל תאגידי טוב, כשאתה עוסק בכאלה סכומים, אתה ישן יותר טוב בלילה. אבל נוסיף לזה את ההקשר של הטקסונומי, אתה נדרש לעשות טוב לעולם. וכשאנחנו מסתכלים על פאנל סולארי, מסתכלים על טורבינת רוח, אתה חייב לבחון את כל שרשרת ההספקה. זאת אומרת, אני מצפה היום מכל ספק, כחלק מתהליך ההרכשה, לספק שקיפות על כל שרשרת ההספקה שלו. ספקים שיש להם דוח ESG, ממילא נותנים קרוב ל-90% מהשאלות שאנחנו כלקוח שואלים אותם, ואז יש את ההשלמה, כי עדיין דוחות ESG לא עוסקים באמת במקורות החומר גלם, אלא יותר בהשפעה סביבתית וחתימת פחמן. אז אנחנו הכנסנו לתהליכי הרכש שלנו את קריטריון ה-ESG כאחד מששת האספקטים כשאנחנו בוחרים ספק. אנחנו בוחנים מחיר, אבל מחיר הוא לא הדבר היחידי, בוחנים איכות, בוחנים עמידה בהספקות, בוחנים reputation. אחד הדברים שאנחנו בוחנים הוא גם אספקט של ESG, ספקים מקבלים על זה ציון, וזה חלק מהטנדר של הארגון, וזה נותן לנו את הביטחון. אתה ממש נותן כאן מקרה מאוד משכנע לקשר בין איכות לבין המצוינות העסקית, ומה שאני חושב שנאמר כל הזמן ל-ESG, אתה מכניס את הפרקטיקה כחלק מתהליכי העבודה המובנים, לא on top, ואז א', העלות היא זניחה כבר בהרבה מאוד מקרים, ושתיים, אתה מתאר פה תהליך מובהק של שיפור איכות וביטחון עסקי מוצלח. אתה יכול לחבר את זה גם, טוב, אז בתור חברה ציבורית, אנחנו נדרשים לסטנדרטים של ממשל תאגידי מאוד גבוה, אבל אם אנחנו מסתכלים על הצוות עובדים,
אני מתאר לעצמי שיש פה איזשהו adverse selection. אנשים שבאים לעבוד בחברה כמו שלנו, מצפים לעשות טוב בעולם, והצוות שלנו מרגיש מאוד נוח שהדברים האלה נמצאים בתוך התהליך. הם מרגישים חלק מהעשייה הזאת, ולא איזה דוח בסוף השנה שרואים תמונות זה גם הרבה פעמים זווית שמדברים עליה ולא מדברים עליה מספיק, אותה תחושה פנימית בתוך החברה ושל עובדות החברה, שיש אכן תוקף לדברים שנאמרים כלפי חוץ. יואב, שיחה מרתקת, מאוד משכנעת, אז כולנו לאנרגיה מתחדשת. תודה רבה.